תלמידות ותלמידים יקרים, זהו, נגמר החופש הגדול. אז אני כאן לאחל לכם שנה מוצלחת. גם אני מתרגש כמוכם, כי גם אני עדיין לומד בתפקיד חדש. קודם כל שפות, אנגלית, צרפתית, אמהרית, פולנית, ספרדית, רוסית, אוקראינית, טורקית, פורטוגזית, ערבית, מה לא? יחסים בינלאומיים. איך לחבר את היהודים בכל העולם עם מדינת ישראל, ואיך לחבר את מדינת ישראל ליהודים בכל העולם. אזרחות וחברה. איך לסייע לילדים ולמבוגרים שזקוקים לעזרה, לחיזוק ולהעצמה בתוך המדינה שלנו. אז אני רוצה לאחל קודם כל לכם ולמשפחות שלכם שנה טובה ומבורכת, ולכולנו שנת לימודים מוצלחת. תודה רבה.